כך בעומק האדמה, צהל חושף היום את אחת המנהרות החודרות של הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני. כאן ניתן לראות את ההשקעה של ארגון הטרור בתשתית שהייתה אמורה לשרת אותו ביום פקודה. זאת אחת המנהרות שצהל אוחז בהן. המנהרה הזו חדרה לתוך שטח ישראל כמעט 200 מטרים. קירות הבטון הללו בונים אותם בתוך רצועת עזה. את זה מכניסים במשיכה באמצעות הקננות לכאן לתוך המנהרות, חופרים, מייצבים את הקירות, שמים את הקשת, וכך מתקדמים עוד פסע ועוד פסע לתוך שטח ישראל. לצד ההיערכות של צהל לעימות ברצועה, מבהיר היום גורם בכיר בפיקוד הדרום, כי פניו של צהל לא למלחמה. המטרה הראשונה היא לשמר את השקט בגזרה. על פי הערכות מודיעין, גם חמאס לא רוצה לצאת למלחמה. ולצד זה מבהירים בפיקוד הדרום, כל רגע יכול לפרוץ כאן עימות כתוצאה מאירוע נקודתי, כמו חדירה ממנהרה או פיגוע שיוצא מכלל שליטה. בשבועות הקרובים פיקוד הדרום יוצא לתרגיל שנחשב תרגיל לתרחיש הבלהות. מה זה אומר? התרגיל יחל בחדירה של מחבלים דרך מנהרות טרור, אחר כך חדירה של מחבלים דרך הים. במשך החדירות הללו יירו פצמרים מעזה לכיוון שטח ישראל, כמובן ליישובים צמודי גדר, בנוסף ירי של טילים ורקטות וניסיון של יחידות מיוחדות של החמאס לחדור לתוך שטח ישראל. המטרה פה היא להכין את הגזרה לעימות. גורם בכיר בפיקוד הדרום אומר לנו היום, כשניכנס לרצועת עזה, זה ייגמר בחיסול מוחלט של כל התשתיות שם. צהל ימשיך בשנה הקרובה לעבוד על המכשול. לסיום שנת 2018 ניתן יהיה לסמן וי גדול על איום המנהרות, ואז ימשיכו להיערך לשאר האיומים שחמאס מכין ליום פקודה.